ויית אליי ואשמע שבעתי, ויעלני מבור שעון מטיב ויעלני, ויקם על סלע רגלי כונן אשורי, ויתן בפי שיר חדש, תהילה לאלוהינו. יראו רבים ויראו ויבטחו באדוני. אשרי הגבר אשר שם אדוני בבטחו, ולא פנה על רהבים ושטי חזון. רבות עשית אתה אדוני אלוהי, ופרעתך ומחשבותיך אליי. אין ארוך אליך, אגידה ואדברה, עצמו מספר. זבח ממך לא חפצת, אוזניים קראת לי, עולה וחטאה לא שאלת. אז אמרתי, הנה באתי, במגילת ספר כתוב עליי. לעשות רצונך אלוהי חפצתי בתוכך בתוך מעי. פיסרתי צדק בקהל רב, הנה שפתיי לא יכלה. אדוני אתה ידעת. צדקתך לא כיסיתי בתוך ליבי, אמונתך ותשועתך אמרתי. לא כיחדתי חסדך ועמיתך לקהל רב. אתה אדוני, לא תכלה רחמך ממני. חסדך ועמיתך תמיד יצרוני. כי יפפו עליי רעות עדיין מספר השיגוני עוונותיי ולא יכולתי לראות. עצמו משערות ראשי וליבי יזמני. רצה אדוני להצילני, אדוני לעזרתי תושה. יבואו שוב ויחפרו יחד מבקשי נפשי לספותה. יסוגו אחור ויקלמו חפצי רעתי. ישומו על עקב בושתם ואומרים לי האח האח. יסיסו ויסמכו לחפור מבקשך יאמרו תמיד יגדל אדוני אוהבי תשועתך. ואני עני ואביון אדוני יחשוב לי עזרתי ומפלתי אתה אלוהי אל תאחר. פרק שווה. זמנה שזה הפרק. כן, הפסוק של אמיתי. כל השנה עכשיו יש לך